אשר אלף מזיסנו ועד שפיזנס מויש ארבעיין דסים את הפסיקס ומנפר מזינגן הביסל נגינים זה רבי פשוורס פליק זינגן עם כיפה בנחת ונשיין בו תפיל ער לחרית דנגינים פנילה עם כיפה דרש תזיה לזסת מרדים וצניגן פי יתב לב יתב לב כידיע ומולשין כסתיר אפילו דגעת זהב ומיבק דזיידה דיסמח מוישה פילדס זה גם צנדוס הזה כמוכרת, צריך שתה גבייק בדרבר ברש, ברבו של אופשסר כידיע, ידוע פה נגינים עושה דגנימן, דשרשיטס בכלל, מגביס הנגינים עושה דגנימן בשרשיטס וכיל את הגנימן, פירבר ברש, סגן גרויס הנגינן, אבוידה, מצדוקה וכילי, וקאפל זה נסיר המאהבה, איז דה דינגי פי יאללה, זו פונת הגנים לפיניהם, דה דינגי פבוי מהדם, עושה דגנימן בערב הפרשיס, אין סייז דה עברה ונגנוכת, ידיעה לדסת מרינג מכלל, זה גס בערך ורבלי פליטה זינגן, נוח נגינים בדפאי עצים כיפה בנחת. מבייס נותר סמסויפר, הפקרת גודה גנצה שמחה פינסיקס, איזה החגיגה מזחוגג דמחיל הסבוינס, דוס דייקה שמחה. פארדם, זינגן צפיין נגינים, סך שמדינגן לתפריד גיון, דרייב שאתם גולפן, סך גמחת נפריד גיון. יחזוג האוץ, שנורג זה תמול, אז זך בסב, ומשוג נפסק גביס הזמר, זינגן ערג צנדינג פין קרלבך. אין שפייט דאָט אין קאַלער געפריק פאר עס זוכט עס נישט בשם אומרוי אט אומר דאָט אלס דער רבוין נישט לוילם דאָט סטאַק דער רבוין נישט לוילם אב דער רבוין שלם צמיר גייב נישט דיר אז איז די ניי אין פיין קורס אטו אין פיין אלס אז יער בער של ליסקר זוכט זבורט מיט מאכן טוס זוכט עס קאל מא דוס ער נחון שור ער נחון ווי מייק מזן א קויפר ונאיד בייט דאָט סטוק זוכט דרייב שטעל דיז סטעל נזל בזה חזנדין לפני קורס אותו, דווקא כזה ביסן דרייבישטר, אבל ביסן הקורס טוי, מקלו גם נכניס על דזק, את רואה ודחיים, יהיה דמול, כל רואים הדבור בשם אומרו, די נפני קורס אותו בכלל. איז דוס נגינים עושים דושת הגמח תפסיקס, הפרפויר סיקה שולם, אין הפלאסס במשפט כוסיב, עושים יום גזוק תפת הלאסס במשפט כוסיב, אמרו גזוק תפת צווה יפנן, איינס, הדהודרי לכל חסידו, בצדיקים כן השנדן ידי אסריק, דמשפט כוסיב וסגי זה נגן ציון. פגיעת פשידן הזכם, אינוך הזכן זן, אתה כמידה ארבע מינים, כממחת כדלסס במשפט כוסים. לסס נקום בגויים, מדי נשק, מדי מחת בנאנס. אלס תולי לסיקס. והנה בדוק מסיקס בתפטוי רדי זכן, שאני רב ובחיל ישר בסחל המועד. פשינג דם דיגני, אין דנינג פנפור סיקה שול. לסו איזבו ומשפט כוסים, ודרי לכל חסידו, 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 הלליקה, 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 דוס דעים יפי שיר, ותחזל ריף נסון שיר, דוס הלליקה, משגת הסחמו, ודוס עוצי מהפולוסים של ראשון. לסו איזבו ומשפט כוסים, ודרי לכל חסידו. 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 הלליקה. Alleluia, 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 Alleluia. If we sulaini, sikas rachmi, my vechaim beshulaim. יפרסו לעיני סיכז רחמם, אוי וחיים בשוליים. יפרסו לעיני סיכז רחמם, אוי וחיים בשוליים. יפרסו לעיני סיכז רחמם,
אוי וחיים בשולוים, אפוי רייסים קשולוים מולייני, ויאל קולם הישרוויים. אוי ויאל ירישולוים, אוי ויאל ירישולוים, אפוי רייסים קשולוים מולייני, ויאל קולם הישרוויים. אוי ויאל ירישולוים, אוי ויאל ירישולוים. ענן הקובד נתן יינית, כל עזר בישראל יש בסיקס. בסיקס יש בי זה ציבי, אבל כל עזר בישראל יש בסיקס זה הפתוחה, וזה תשפיזם מסכים לנו, וזה שאתה תספקר, אתה בסיס פשען, עשית את זה לבר, זה אם אתה כדי פשעת איזו הצילה, הייתי זה מתחבר, נשכן הייתי זה, נשכן זה עיר רב, זה הכי שמתחבר, זה גוי מבזי תוסידור, הגוי כן זה שמתחבר זה. מניע הייתי דרסייכם כי בסיקס ישבתי, ידוסיס ועל הפועל זה קשור מולייני ועל כל עם הישראל. יבל ירשולוים, אבל אקסטרה פי שניים. שידעו לגבי שבס חלמויד, פנחת מפני מורג, מי אפשר מייצר שם, לגבי שבס חלמויד, אבל כפון עם אקסטרה, זה פסלמדרש, אבל אקסטרה וגי ירשולוים. ידעו שאת נתג עם יוינס, נדרו עצנו כזוג בביסרו, הסיבים במלחמת המפרץ, בביסרו ונחסית צפוק, ודרו בנו כזוג דוד, ודרו הגרד בכלל, השגה את גור נג'אן על הסיסול, אבל ספציאל הפי השניים, אותי איבר גדול את אגם יוינסן, הפעם משיך את קימם, מלחמת גוגי מוגג וחילי, ירשולוים את גור נג'אן. איתה כדרם נסיס, זה צדיקים המשנגזין, הרב קוק, אל דחופץ חיים, די מרמס נוח צדיקים שמשנגזו בדלאגר, וצאת נשאול זכיק בדרך הטבע, אז נעצרו לדגור נג'אן, איברסו לסייך לי יקימן, המציגים לסייך פנגדוי לישרול, והציגוין דרוץ נשם, גביס את יקינם, וצמדף את הריב הגיין, אז נגרוי סמנט שמזם יוג גזין, יסגן אנדר סמוך גזין, הוא גאו תנגוד למחתיר יויסון האוגר, אבל די צדיקים גביסט, עד הנסוי נצאי בזם, בסוי פשלו עשי יקים את הצד צוריק ציקים על הפסאי בדף נצרי כמעט. את זם די נסוי נוח דלאגר. עבר סדף מבלם את בלם. עבר סתם בחווה כפרם ותווה כפרם. עבר סדף נצרי כמעט ועשת השוי יש בקדיש וצרי כמעט. או בעדפה המסיקים את הצד צוריק ציקים על אפילו בדרך הטבע דף נצרי כמעט. איז שעבדים שתי שנה לישולוים, עבדי לאגר, דחב למשיח, וסת ניג'אן נרצרו, סיש גבי נרצרו. אין אז הבאתו, וסזם פעם משיח את קימא ממש, איזה דור ודנוח כזאת, נרצרו בכלל, ישליים בפרט, הפרס סיקשו למדגור ניג'אן, כי צפניין היא בסיקוי. ותסיק איזה שמיר, ארפי משמיס נרצרו בכלל, ישליים בפרט, איזה הבחין איפי סיקי ממש. איזה צגבל דגי שמיר, המפרפיר תנוצאית נטוי רמיץ וסידושוי נשמיר. זינגן דיאל Ya lesachnin ayni mayere ve yuvay shavus ayni mi boyker ve yairu verini nayini adurem Ya lekavay layini mayere ve yuvay tzitkus ayni mi boyker ויראו פדיון נהייני עד הורף ילן יבייני עמה ויירב ויובוי סליחו סייני מי בויקר איי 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 ויראו בנקו סייני adurem ayayayayam ayayayayayam ayayayayayayay zanding fingation of intaloch yale mani savayni imamayayrem ויובוי למענו ובוי מי בויקר ויירו בכי פירייני איי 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 אדורם איי איי ים איי ים איי ים איי ים איי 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 יאללה ישייני, איי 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 איי, מה ויהיה ורם. ויבואי תורייני, מי בויקר, ויירו וחינינייני. איי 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 איי, איי דיין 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 דיין.
רצ שני קוים תקדב זוגם לטויב משפט ולאורן נו הקדש בורך הם מדגת כמה צדיקים כחית עשר איזה פילף עד הטויב עם זוך דרק חולק אין אל הערך הפכו אין דוקטר מה פעם שלן אז אמרו לאן כי אין האונגית נרבי שבנשמי הרוי לא יסע איסטלר ומה פעם שלן לגזוג ואב חייס את האמס מה הקשר האמס נשתויף סרמידה של רחמים זה אמס את רמסיס זה אמס את רחמים אבל אתה מגזוג כבר לאף השצל צריך ואתה גדב זה מדגת כמה צדיקים אבל דרי בשתבי זה האמס הסיני שזו ירח צריך מתאים הזו ונאמר אין דו סתק אורת אפשרת לרוי, אם דו סיזה אוגרד, דו סמשר לנסוין, נורא פילף עד הטוי במוחת. נוח הזך כנזן, הזוי בי כאיס ראיתנו לך שם לקייני ורבי פליק עבדון קראת של רבי. אפשרת איזה הזוי בי נורמל דף אונקים דה פושט המנשטן צי דה מלוכם דה צדיקים, או בפקר דה מלוכם דה נשום הסוי בין אינס דף אונקים מציזה, איזה דף אונקים מציינס. הזוי אוכת אינס דף אונקים מציצדיקים, או בפקר צדיקים דף אונקים מציינס אוכת, צגי צזמן. אם תלמיד היו עשר מקילומטר ובמיילך זוגדות, אבל דווקא ברנצה דקן זכר אחת מר פניאס, או בזוגדות בן דרושה תיצ'י ושתהיית מפרש מצוירה, איזה אמר לדעבוי דפי נמצא דקוחת. איזה אמור לדופקר, דרכו לקייני לאחר פיך לרואים. אבל גם נוח מתאמין ינס דורוים בלטויים, דפה דף מצב זן פושי ישרול, וסמנזה ידוע אחרי שמסביו זן גיטוב דייבלט, יפקר דטויבים דלננם סחיס פנדרוים. סיגי תאינן צריק. אז אם כן, זה זוג מראה מדוסייני דרלם ורייקים, זה אין זה דרלם ורייקים, איז מי לגבין סתק הדייבלט. אבל עבד המיינטפין שלך זה שונה ממש גב ינבלט. אבל יש דעת מרדן ואין דייבלט, כאילו זה חמתין את זה. אז בזוג את זה, זוג את הסנוח, אז השתה את זה, עטו, זוג פרשמה את תפילו, את נוגד את גרס פרשנובסקי. את התפילו מחיל לסבוינס, ישפה טוב פרנוסה, מה הקשר? זוג פרם בשף, אונה השם חוטוס איך הבוח גזין, נגם אורך פרנוסה. סלח נו אבא שוב מויס אי פישי לימי יחו
לבוין בונאיכו בל ירד איי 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 בל ירד המאיכו סלחנו גילום ויחיים עם גויר עם האיכו לבוין דגולי חובוסו ומצינו חיים כנובו מייכו היסלחנו הכל מוידים ויושבים כרישי מייכו לבוין ואופי שמחם אוי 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 למחשם מייכו צלחנו וזדוי נויס יש גוגויס לבריאי אוי אוי להיש מייכו לבוין חתום אי מוי אום אבוי חתוי אי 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 ים אוי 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 ים אוי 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 ים אוי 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 ים בין דיבס גיש מייכו סלחנו תקפש תפליז ריש הימיכו לבוין ידידיכו יביקש ויינני איי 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 ים איי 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 ים כנו מייכו אייס לחנו ככה שקרים ומשתחמים למייכו לבוין לקיחיכו אוי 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 כפר אוי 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 ביתי יבטא מייכו סלחנו מהרים יחלכו עם יחדיכו איי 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 ביועילו מייכו לבוי נידוכים החי איבנה יילו מייכו סלחנו סילי יפום וגוי ננאים בסיכס שלויים מייכו לבוי נבודיכו עליים אייך ויש ביילים מייכו אוי סלחנו בן יעיון שימים רואים מייכו לבוי נצוי נחוש שכח ואייסי לא סייכו ורואים מייכו סלחנו וכבב אלוהי נום וחמוי לולי מוי ממרוי מייכו לבוין רכי מייכו אוי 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 תיזו מייל צידום בחיר מייכו אין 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 איי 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 סלחנו שמיים מצטיינתים אוי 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 רחימיכו לבוין תמימה בבייכו הבאיר איי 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 ים אוי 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 ים איי די דה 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 ים אוי דה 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 ים אוי כגוידל רחמיכו אף שאלף שם זוי חזן דקים מדיגה מזיג מדקים מדיגה סיד אף שמורגן אף שאלף שם זוי חזן דקדיש אף ים כיפר ונתרגלית הגנציו ובלם הזה ים כיפר הגנציו זוי חזן זה שמחה פינסיקס וזוס בעצם שמחה ים כיפר דברית שבזוק תסבן ריש נחל בן הרוין אסבן זוכי יש ואף שאלף מהיר בזכי יסיין יקרים אין זוי חזן צהל אישי יש